טוב, חזק וברוך כבוד הרב, חכם משיח. בוא חכם משיח, בוא לכאן. יש רק אחד, תביא אותו. איפה? אני חייב לקחת אותו, אני אשתה את הגיון שלך. תראה איזה אתרוג יפה. אני בקשתי מכבודו הרבה. זה האתרוג שהיה איתנו בחג הסוכות. בטח. סגור אתה נערך. בטח. אני חייב לקחת אותו. לברך, אפשר לברך? תעביר אותו שכולם יראו אותו. קודם נברך, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, הנותן ריח טוב בפירות. אני הבאתי אחד, לא יודע מה לעשות איתו. זה בשבילי. אתה יודע הרב, יש עניין שאדם לא יחשב באתרוג. נו. מה אומרים על אתרוג? אל דוד המלך. אל תבואני רגל גאווה. אל תבואני רגל גאווה. שאדם עושה את המצווה, שלא יחשב במצווה. צודק. מה יחשב, יגיד כמה אתרוג יפה, כמה עלה לי הרבה כסף, וכאן המצווה שלו לא באה לי. חזק וברוך, זה דבר שמאוד קשה להיזהר בו, אתה צודק מאוד. אדם הולך, משלם 1,000 שקל. עכשיו למה? כי האתרוג, תסתכלו עליו. אדם לוקח אתרוג, משלם 1,000 שקל, בא לבית הכנסת, כולם יוצא להם העיניים, הוא, הראש שלו בעננים. כל הכבוד. תן להם שיריחו אותו, שיהנו ממנו, שימשמשו אותו. טוב, לכל הפחות אתרוג אחד לזיכרון. כן. תן להם ש... מי זה בסוף? מי לוקח את זה? אתה, אי אפשר עליך, חכם משיח. רק תן להם שיהנו ממנו ותיקח אותו. לא, אין בעיה. טובה בת שרה. יהודית חנה בת שרה. תמר בת טובה. אליהו חיים בן דבורה. רפואה שלמה. עבדי בן החיים, ליהו נשמת. אפרים בן יפה היום יום שנת פקודתו. טוב, תן נשבתו סוף סוף החיים. אנחנו ברוך השם שהגענו פרק 30, זה הפרק האחרון בהלכות שבת בספר הרמב״ם. בוא נגיד, לעילוי נשמת אורה בת סלטנת מלכה מיכל בת שושנה. תן נשמתו צרורה בסרור החיים. אנחנו היום, יום ט"ו בשבט, התחדשות. זה שנה חדשה, שנה של פירות האילן. זה התחדשות. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה של התחדשות. אם לא היה התחדשות לאדם, לא היה יכול לשרוד. חס ושלום, אם אנחנו נזכור מה היה בחודש הקודם, בחודשים הקודמים, אז האדם לא יוכל. הקדוש ברוך הוא ברא עם ישראל הולכים לפי הלבנה. לבנה, אנחנו, מה אנחנו מברכים עליה? נו, מה מברכים על הלבנה? שגם הם עתידים להתחדש כמותה. ללבנה אמר שתתחדש. ואת עם ישראל הקדוש ברוך הוא עשה לפי הלבנה. שאדם צריך תמיד התחדשות. התחדשות. היה חג הפסח שנה שעברה, כבר לא יודע מה היה. השנה זה חג חדש. כל הזמן יש התחדשות לעם ישראל, וזה מחדש בטובו בכל יום. אז עם ישראל, ברוך השם היום, הגענו ראש השנה לאילן, אמרו את היהי רצון של הבן איש חי, חכם משיח, איפה אתה? איפה חכם משיח? הלך, גמרנו? תביא לנו את היהי רצון של הבן איש חי להגיד. תביא לנו את היהי רצון של הבן איש חי להגיד, תביא. הרב, תשים לב משהו מאוד מעניין, שהסדר ט"ו בשבט, עושים אותו בדרך כלל עדות המזרח וחסידים. כן, תביא את היהי רצון של הבן איש חי, נגיד אותו. אשכנז, על האתרוג. אשכנז, אף אחד לא עושה סדר ט"ו בשבט. אני לא יודע. יותר עדות המזרח וחסידים, כל האלה של תורת הנסתר.
לא, לא יהיה פה. בלשון חכמים אם יש, אבל אולי בסידורים, אני אולי... תחפשו את זה ונאמר אותו. אמרת שהליטאים לא עושים את זה. לא, הם נהנים מהפירות, זה משהו אחר. לא יושבים ועושים ממש סדר כמו כן. חסידים ועדות המזרח. כן, נכון. ישנה בורה היחידי שמציין את המנהג של אכילת פירות, שזה בליטאים. אתה לא יכול להגיד את זה שהם לא פועדים, לא יודעים אם הם... לא, הוא מדבר מצד, תלך... בטקסיות של האלה. אם היית אתמול, כן, היית אתמול בבית של ספרדים, שמים פירות. בדיוק. אומרים, קוראים דברים, בדיוק. אבל אצל האשכנזים הם לא, גם אם הם ישימו קצת פירות, אתה יודע, בגלל שט"ו בשבט, אז שמים פירות, מברכים, וזהו. אבל אצל... יותר היו עושים את זה. אני לא מוצא. יש בסידורים, יש הכל. איפה בשיר זה? אתם תחפשו את זה, איפה היה הרצון של הבן איש חי על האתרוג? בסידורים... תחפשו אותו, נגיד אותו פה. כן, חכם. תחפש כבודו, אתה... יהיה רצון של הבן איש חי. על האתרוג של יום ט"ו בשבט. יש, יכול להיות שזה מופיע בסידורים. או, אולי אין פה סידור של עוד יוסף חי? אולי יש שם... אנחנו נקרא אותו פה יחד, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם. טוב. אז אתמול, כפי שכבודו אמר, אתמול אנחנו קראנו קצת בזוהר, בלימוד שעשינו אתמול בסדר ט"ו בשבט, אז הזוהר מביא שמה על התמרים, צדיק התמר יפרח, כן, רק תביא את הספר, נגיד תהי רצון, כארז בלבנון יסגה, תראה, השקית נהיה לזה, צהוב. ראית מה זה? עכשיו, הזוהר כותב, צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון יסגה. אומר הזוהר דבר נפלא. אומר, קודם כל, אומר על התמרים, ש-70 שנה עד שהתמר נותן את הפירות. באמת אנחנו רואים, יש עצי דקל, אין עד שנותנים פירות, הרי אתם יודעים שהתמר עובד זכר ונקבה. הזכר, יש, אני לא יודע מה בדיוק הזכר ומה הנקבה שם, אבל יש עץ שלא נותן פירות, יש בעץ הזה כמו כאלה, כמו איזה ענפים כאלה בצבע חום, שיש בתוכם אבקה. האבקה הזאת, לוקחים אותו, שמים אותו על העץ השני, ואז הוא מתחיל להוציא פירות. אז אפילו באים הציפורים, יושבים בעץ הזה, עוברים לעץ השני, כבר הוא יכול לתת פירות. זה אבקה, רק שתדעו שבכל העצים, יש לי מישהו שהוא מבין קצת בכל הנושא הזה של הגידול, אז גם עץ, שאתה רואה עץ, בשביל שהעץ יפרח, יש אבקה על העלים. האבקה הזאת ברוח היא עוברת ואז העץ כולו פורח. גם הדבורים, גם הציפורים. זה אחד הבעיות שיש לנו באתרוגים, שלפעמים האתרוגים הם נעשים מורכבים. אתם יודעים למה? כי הציפורים העבירו מהעץ של הלימון לעץ של האתרוג. יש גם ויש גם. אז העץ של התמר, כן? הוא לא יכול להיות אם לא זכר ונקבה. וכותב על זה הזוהר שאחת ל-70 שנה עד שהעץ נותן פירות. מעניין שתמיד ידענו את זה על החרובים. אבל כך כותב הזוהר גם על התמרים. אומר הזוהר, מה העניין של זה? צדיק כתמר יפרח. אומר שהצדיק כמו התמר 70 שנה עד שהוא יפרח. מה זה? זה בעל גלות בבל. גלות בבל הייתה 70 שנה, כך כותב הזוהר, יפה מאוד.
הוא אומר, זה מה ששמח להם דוד המלך, אמר להם, צדיק תמר יפרח, הגלות שלכם תהיה 70 שנה. אחרי 70 שנה, חזרו ובנו את בית המקדש השני. אבל אנחנו בגלות שלנו עכשיו, כן, ושבעים תמרים ויחנו שם, יפה מאוד, יפה מאוד. שהכל נהיה בדבר. יפה מאוד. אז ממשיך הזוהר ואומר, כארז בלבנון יסגה. צדיק התמר יפרח, אומר זה הגלות של השבעים שנה. שכמו שהתמר שבעים שנה, גם כן, הגלות הייתה רק שבעים שנה, וחזרו למקומם. אבל כארז בלבנון יסגה, אומר הגאולה העתידית לעתיד לבוא, זה יהיה כארז בלבנון יסגה. אומר הארז, אתה שותל אותו, לא גודל הרבה זמן. אומר הזוהר, תשמעו טוב, יכול להיות 10, 20, 30 שנה, אתה ראה אותו שיח קטן, מאז ששתלת אותו. אבל ביום אחד פתאום, בום, הוא עולה את כל הגובה שלו. זה כארז בלבנון יסגה. ביום אחד, הוא עולה את כל הגובה שלו פתאום. תחילה, תמר, העת 70 שנה, חי העת של תמר. יכול, מאות שנים. מה אמרת 70 שנה? עד שמוציא פירות. אה, 70 שנה, תמר? כך כותב. הם מחפשים. יש פה, או. או, תביא אותו. כך כותב הזוהר, אבל אני אומר לך, זה הולך זכר ונקבה, אם אתה לוקח מהעץ הזה ואתה שם על את האבקה, אז זה נהיה. אנחנו נגיד את האי רצון שהביא לנו. צריך מדי פעם לגעת בו שבו. כן, אבל יש עוד, זה הכל? לא, יש אנא השם מצליח אנא על האילן, זהו יום ראש השנה, יש עוד זה. טוב, יש לזה קצת יותר עריכות, אבל זה האי רצון לבד. טוב, אחסן מן בלש. ויאמר אלוהים, תדשה הארץ דשא עשב מזריע זרע עץ פרי, עושה פרי למין השזר ובוא על הארץ ויהי כן, ותוצא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו ועץ עושה פרי השזר ובוא למינהו, וירא אלוהים כי טוב. פה צריך להיות ההמשך, אנא השם מצליח על האילן. יום זה הוא ראש השנה, הם לא הביאו את כל הבקשה. יהיה רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתברך כל אילנות האתרוג להוציא פירותיהם בעיתם, ויוציאו אתרוגים טובים, יפים ומהודרים, ונקיים מכל מום, ולא יעלה בהם כל חזזית, ויהיו שלמים, ולא יהי בהם שום חיסרון, ואפילו עקיצת קוץ, ויהיו מצויים לנו ולכל ישראל אחינו בכל מקום שהם, לקיים בהם מצוות נטילה עם מצוות נטילה עם הלולב. בחג הסוכות שיבוא עלינו לחיים טובים ולשלום. כאשר ציוויתנו בתורתך על ידי משה עבדך, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עצבות והר ונחל, וירצנו מפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתעזרנו צייענו לקיים מצווה זו של נטילת לולב, והדס וערבה ואתרוג כתקנה. בזמנה בחג הסוכות שיבוא עלינו לחיים טובים ולשלום בריאים ושלמים ותזמין לנו אתרוג יפה ומהודר ונקי ושלם וכשר כהלכתו ויוצא מלפניך אדוני אלינו ולאבותינו שתברך כל מיני האילנות ויוציאו פירותיהם בריבוי שמנים וטובים ותברך את הגפנים שיוציאו ענבים הרבה שמנים וטובים כדי שיהיה היין היוצא מהם מצוי לרוב לכל עמך ישראל לקיים בו מצוות קידוש ומצוות הבדלה בשבתות וימים טובים ולקיים בו מצוות ארבעה כוסות ויתקיים בנו ובכל אחינו מכל שכתוב לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יניך כי כבר רצה אלים את מעשיך באתי לרעני אחותיך להריתי מורים בסמי אכלתי יערים דבשי שתיתי ימים חלבי אכלו רעים שלי ושפו דודים יהיו רצון רפי והגיעו ליבי לפניך אדוני צורי וגואלי. אז מה כותב הזוהר? כארז בלבנון יסגה, אומר ברגע אחד אתה שותל את הארז, שנים, אתה לא רואה רק ככה, שיח קטן. יום אחד אתה בא, אתה קם בבוקר, אתה רואה אותו הגיע עד השמיים. ככה הארז גודל. למה זה מיישב לי את ה... תאמין, דבר שגודל ביום אחד הוא לא חזק. הארז,
אומר הגאולה העתידית תצמח בצורה כזאת. ביום אחד אצמיח קרן לבית ישראל בעזרת השם. אז מיישב לי את העניין, מה היישוב של הדברים? כתוב, מאיפה היה ארזים לעשות בהם את המשכן? יעקב אבינו שתל אותם כשהלך למצרים. כמה שנים עבר? 210 עד שיצאו. אם הארזים האלה היו גדלים, לא היו באים הגויים כוססים אותם? כנראה, לפי דברי הזוהר, הוא שתל אותם. אבל בשנה האחרונה שיצאו ממצרים, רק אז הם גדלו, ואז באו בני ישראל ולקחו אותם. זה מיישב את העניין. כי אם היו 200 שנה עומדים הארזים, הגויים היו באים, לא היה נשאר כלום. יכול להיות לפי זה מתיישב העניין. דבר יפה. אז כך כותב הזוהר, שהגלות של בבל הייתה כתמר, אבל הגלות העתידית בעזרת השם כארז בלבנון נסגה. בעזרת השם יתברך, השם מזכנו. טוב, אנחנו קוראים פרק 30. כן, בעזרת השם. אמרנו, הזכרנו את השם שלו עוד לפני שכבודו הגיע. רפאל אליהו בן סלימה. פרק 30 הלכה א'. מי זה? נו מה איתו? עוד מנשם ומורדם? אבל אמרו שהמצב יותר טוב. אני, זה מה שדיברתי עליו אתמול, מה שסיפרנו. כן, רבי אליהו. שם ירחם על עם ישראל, ישלח לו רפואה שלמה. בעל חסד גדול הבן אדם הזה. הוא בא, בנה לאבא שלו, יש לו אבא, עוד אבא שלו חי. בנה לו הכל על חשבונו, משהו בן אדם. השם ירפא אותו בעזרת השם, יחזור לביתו בריא ושלם. כן, תקרא, ארבעה. ארבעה דברים נאמרו בשבת. שניים מן התורה, שניים מדברי סופרים. והם מפורשים על ידי הנביאים, שבתורה זכו ושמעו. ושנפרשו על ידי הנביאים, כבוד ועונג, שגמר, לקראת השבת עונג, וקדוש השם מחובה. יופי. אומר הרמב״ם, אם אנחנו נבוא ונכלול את הדברים שהתורה דיברה על שבת, ארבעה דברים. שניים מדברי תורה ושניים מדברי סופרים. איך יכול להיות? יש לנו בשבת כל כך הרבה הלכות. איך נהיה רק שתיים מהתורה ושתיים מדברי סופרים? התשובה היא כן. זכור ושמור. מה זה זכור? מה זה זכור? זכירה, קידוש. קידוש והבדלה. ומה זה שמור? כל האיסורים שיש לנו בשבת, כל ההלכות של השבת, אז ממילא, זה לא תעשה, אז ממילא, כל מה שיש לנו בשבת, נכלל בשני דברים בסך הכל. לא, זה כלול בתוך השמור. ולמה יצאת? לומדים מזה. למה התורה הזכירה דווקא את האש, לא תבערו אש? לומדים מזה, כלל ופרט, לומדים כל הלימודים. אבל אם יבוא אדם יגיד לך, קשה לי לשמור שבת, תגיד לו מה קשה לך? שני דברים בסך הכל, זכור ושמור. זה הכל. מה? זכור ושמור, שתי מילים. מה אתה אומר קשה לך לשמור שבת? כן? אז עכשיו, התורה כללה, זכור, זה אנחנו יודעים. הקידוש, הבדלה, לזכור את יום השבת. והשמור זה, כמו שאמר, זה מצוות עשה, וזה מצוות לא תעשה
מה שהתורה אסרה לנו בשבת. זה שני דברים. ושנתפרשו על ידי הנביאים, כבוד ועונג שנאמר, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר. אז יש לנו מהתורה זכור ושמור, מהנביאים כבוד ועונג. מה פירוש כבוד? מה פירוש עונג? הרמב״ם יבאר בהלכות הבאות. אבל זכור ושמור כבר ביארנו. ביארנו. כל ענייני ה-39 המלאכות, עברנו הכל, דיברנו בהם. וגם כן ענייני הקידוש והבדלה, כעת הגענו לעניינים של כבוד ועונג. עוד פעם. גם יש על פי דברי הארי, זוכרים את השבת כל יום שאדם אומר בשיר של יום, היום יום אחד בשבת קודש. למה? מביא את זה הבן איש חי, שאדם צריך להתכוון לזכור את יום השבת גם ביום ראשון. מצוות צריכות כוונה. יפה מאוד. כן, אומר גם כשאדם אומר שבת שלום, יכוון שהוא זוכר את השבת, לכן אתה אומר שבת שלום. ואני גם כן שמעתי תלמיד חכם שאמר, למה אומרים שבת שלום? שהשבת היא שלמה, מלשון שלמות. כן, שבת, כל מלאכתו עשויה, הכל שלם. אז כפי שאמרנו, יום ראשון אתה אומר יום אחד בשבת קודש, יום שני בשבת קודש, יום שלישי בשבת קודש. כשאתה אומר היום יום רביעי בשבת קודש, אתה כבר מתכוון לשבת הבאה. אתה כבר מתחיל לזכור את שבת הבאה. זאת אומרת, כל השבוע זה שבת. כל השבוע זה שבת. והעיראקים, הברדדים, כשהם עושים ברכת החודש, שבת מברכים. אז איך הם אומרים? ראש חודש שבת יהיה ביום חמישי בשבת קודש. ככה אומרים. כל דבר אצלהם שהם אומרים, אומרים יום אחד, יום ראשון, יהיה יום הראשון בשבת. וכן על זה הדרך. חודש אדר יהיה ביום. חודש אדר, איזה יום יוצא? ביום שבת. אני חושב שישי שבת. כן, יוצא בשבת זה כן, השאלה אם זה גם ביום שישי, זה אני שואל. צריך להיות שישי שבת. כי אם היה יום חמישי, שישי שבת, כי אם יום חמישי היה ראש חודש שבת, תמיד הראש חודש הבא זה יום אחרי. אז יש לנו חודש אדר, כשאנחנו נעשה הזכרת ראש חודש, כשאנחנו נעשה, אז איך העיראקים אומרים? ראש חודש אדר יהיה ביום השישי בשבת קודש וביום שבת קודש. ולמחרתו זה אומרים האשכנזים. הצלת אותי. הצלת אותי. כן? ביום השישי בשבת קודש. כך אומרים. למה? תמיד שאתה מזכיר אחד מימי השבוע, אתה כולל איתו שבת. אתה כולל איתו שבת. יש עוד הלכה שיכולה להזכיר את זה, שאתה קונה את הקניות שלך, תקיל אותם ביום ראשון, ולמחרת תמצא משהו יותר טוב, תגיד אם לכבוד שבת. הלל הזקן. כל מה שהיה קונה, היה קונה לכבוד שבת. ולמחרתו היה מחליף אותו אם היה יותר טוב. אם היה יותר טוב, תאכל את זה עכשיו, תשאיר את זה לשבת. כך גם אנחנו, בוא רבי, שיהיה בריא, תמיד ככה בבית. היה קונה דבר, זה לשבת. למחרת ראה משהו יותר טוב, טוב, תאכלו את זה עכשיו, זה נשאיר לשבת. כך עושים. גם אני זוכר עליו השלום, חכם אברהם, סיפרו עליו, מורזקני, היה הולך להביא, בזמנם, היית רוצה עוף לשבת, כשהיו במעברות אני מדבר. תבוא אליי, אני אביא לך. היו צריכים עוף לשבת, אז היה צריך לחפש מישהו שיש לו עופות, לקנות עוף חי ושוחטים ומבשלים לשבת.
פעם בשבוע היו לוקחים עוף רק לשבת. מי היה יודע מה זה עוף ביום ראשון? כן, אבל עכשיו אתה איפה שאתה הולך, אתה רוצה עוף, נותנים לך מנות עוף בחינם אפילו. היום עופות בשביל האנשים זה כמו לחם. אז... כן. איזה חכם סלמן מוצפי? הוא לא יודע אם היה תלמיד שלו, היה חברו. היה ביחד איתו כל הזמן. נו. הם היו לומדים שם, אני חושב כל יום חמישי. כן, נכון, נכון. כן. היה אחרי זה עושה שם סליחות. היה משהו מיוחד. אור פנים, הנה בטלפון אתה יכול לראות את התמונה שלו. כן, אתה תזכיר לי שאני אראה לך את התמונה שלו בטלפון. אתה תבוא לראות. עקוב פנים. טוב, עקוב פנים. אמר לי אחד הדודים, אז רק ביום חמישי היו מחפשים עוף, קונים שיהיה לשבת שיהיה עוף. הוא לא היה מבטח, אברהם לא היה מבטח. שבת שיהיה עוף. אומר, היה הולך, נכנס איפה שיש את העופות. נוגע, זה עוף הזר הזה לא מתאים לשבת. תביא אחד ככה, שיהיה... בלדי. בלדי זה משהו אחר, נכון? אבל היה מחפש שקצת... ככה שיהיה מכובד לשבת, שיהיה לו קצת משהו. ככה עד שהיה מוצא זה אחד ככה טוב, תביא, זה לשבת. ככה היה מחבב את המצוות. אה? לא. הוא בחיים שלו לא שחט. לא, היה הולכים לשוחט, שוחט אותו, מכשירים, הכל. זה כך שאדם יכבד את השבת. חכם פנירי, חכם משה פנירי. יפה. טוב. טוב, בוא נקרא הלכה ב'. תראו מה זה, תראו מה זה, אנחנו חושבים לקבל שבת, אנחנו חושבים לקבל שבת, זה נהיה שבת, טוב, קצת פיצוחים. איזה לשון, איזה לשון הרמב״ם כותב, איזה הוא כבוד. אז קודם כל, אדם, תראו, יש מנהג אצל האנשים, לא יודע מאיפה יצא המנהג הזה, אבל יש לבן אדם בערב חתונה של בן דוד. אז מה? מהצהריים הוא מזמין את התור במקלחת. תמיד כשהולכים לחתונה צריכים להתקלח קודם. מה העניין בזה? אני לא יודע למה, אבל אולי אנשים אומרים, תראה, אני אהיה בקרבת אנשים, שיהיה ממני ריח טוב. העניין של כבוד, יפה מאוד. אז שיש לך חתונה, מהצהריים אתה כבר מתרחץ. אז שבא שבת, זה כבוד השבת. תחשוב בלילה, יש לך חתונה גדולה. אז מהצהריים כבר אתה מתכונן, מתכונן לחתונה. כך היו התלמידי החכמים הראשונים מתכוננים לשבת. יש אנשים שיש להם כל יומיים חתונה, אל תדאג. וגם ביום אחד הם קופצים על שתי חתונות. יש אדם צדיק, אני עוד חושב שהוא חי בינינו, רב דון סגל. רב דון. הוא כבר זקן מאוד. לא, זה כן מאוד. אולי. אני עשיתי ברית, הוא היה סנדק כמה פעמים. רב דון, רב דון. דן, דן, קוראים לו דן. כן. הוא אדם, תלמיד חכם גדול גדול. הם היו שני אחים. שניהם למדו בפונוביץ'. אתה מכיר את הסיפור? הוא, רב דן הזה, הוא היה יותר חלש. מצד הכישרונות.
אבל אחיו היה חריף. כולם היו מרוצים מהאח החריף יותר. והוא היה יותר פחות קצת בכישרון, גם היה בסדר, אבל פחות. ולא עלינו ולא על אף אחד, זה החריף הזה יצא לתרבות רעה. והוא היה לו תוכנית בטלוויזיה כל ליל שבת. ללגלג על תלמידי חכמים. כל שבת מביא רב אחר, נכנס לחשבון בנק שלו, מראה כמה יש לו, מה הוא עושה, היה בטלוויזיה כל שבת, לא יודע. וכמובן הרשעים האלה, אין הרבה ערך אפיים אצלהם, והלך לעולמו. איזה עולמו? לאבדון. כשהוא מת, לא נפטר, כשהוא מת, הרב שך אמר לרב דן סגל אחיו, אסור לך לשבת עליו שבעה. ולא תגיד עליו קדיש, ולא שום דבר. למה? לא עושים. זה הלכה, אדם שהוא... עושים מסיבה כתוב, הרב. פושעי ישראל בגופם, רשעים כאלה, הם אסור לעשות שום דבר עליהם, לא להגיד עליהם קדיש, ולא לשבת שבעה. היום מסנגרים, אולי עושה תשובה. נכון, אבל הוא היה ידוע ברשעות שלו, וכך זה. והרב דון סגל הזה הוא ליטאי, אבל איך שלא, אני לא יודע ממה וממו, החליט ללמוד את תורת הקבלה. הוא באמת גדול מאוד בתורת הקבלה. והיה יושב, סוגר את עצמו ימים ולילות בתוך איזה חדר קטן, בתוך איזה ישיבה, והיה לומד שם ימים ולילות. אז כשהיו באים אליו, ביום שישי, מחצות היום, היו באים לדבר איתו איזה עניין או משהו. אומר להם, אני לא יכול. יש לי היום אורחים חשובים שצריכים לבוא אליי, אני אין לי זמן. השבת צריכה להגיע, אני לא יכול לעשות שום דבר. היה ממש ככה, היית מרגיש אצלו, שהוא מרגיש שבערב יש, מגיעים זה, הוא האבא של החתן. הוא מזמין את כל האבא של החתן, מה יכול לעשות ביום החתונה? הראש שלו לא במקום, הוא, תשמע, אני צריך, מגיעים האנשים, אני צריך לקבל אותם. כך ממש הרגשה אצלו הייתה, לא היה אפשר בכלל מחצות היום ביום שישי, לא היה מה לדבר איתו. אדם ממש ירא שמיים גדול מאוד וצדיק גדול, קוראים לו המשגיח. הוא היה מוסר שיחות, משהו ב... מביאים אותו לכל מקום, ולא היה מסכים שיכתבו את השם שלו. היו כותבים אחד המשגיחים. ככה היו כותבים. היו כולם מדעים שזהו. הוא לא ישראל סגל, עכשיו נזכר. ישראל. הפושע הזה. היה באמת אנטי צורה חריפה מאוד. והוא למד בפונוביץ'. לא יודע, לא מנגן לי, אבל ישראל סגל. יש פה רבי אחר בחצ'רה, משהו מדובר את זה. בוודאי, על כל... על כל גדולי ישראל היה אותו דבר. היה ויכוח עם מוסלמים על הדל. רק שכבר מאוחר, מה אני לא הולך לפגוש את הקלה. אבל השבת... אבל הרב דן סגל נותן היום שיעור בצ'כנו, כל יום חמישי. כן. הוא מבוגר מאוד. טוב. טוב, טוב. אז עכשיו אנחנו נקרא את הרמב״ם. איזה הוא כבוד? זה שאמרו חכמים שמצווה על האדם לרחוץ פניו ידיו ורגליו בחמין בערב שבת, מפני כבוד השבת. למה רגליו ורגליו? מה אומר? למה ידיו ורגליו? יופי, עכשיו בוא תשמע. למה לא להתקלח? לא יודע. יפה מאוד, שאלה מצוינת. מה, למה לא כולם שואלים את השאלה הזאת? מה זה פניו, ידיו ורגליו? תגיד, תתרחץ לשבת. נכון, מה? אז היה עניות. מי היה לו מקלחת בבית? תגיד, מה אתה, אתה שפוי? אני יש לי שתיים. ושהיה בבית מרחץ. למה, מה אתה חושב? שאיך היו מתרחצים? אני יש לי שתיים. אתה? אני יש לי שלוש. יבואו אליי להתקלח, אני מחשב. בדיוק, היו בסך הכל לוקחים קצת מים
והיו רוחצים. אז עכשיו אתה לא יכול, מה זה להתרחץ את כל הגוף? זה היה רק ללכת לבית המרחץ, וגם בבית המרחץ, איך זה היה? היה בור, שהבור הזה היו שמים מים ומחממים מלמטה, והאנשים היו מסתבנים, ונכנסים אחרי זה לתוך הבור, וככה מתרחצים ויוצאים. ככה, מה, איך אתה, מה, היתוש יוצא מים? מאיפה יוצא מים? כן, חזק וברוך. אז לכן, לבוא להגיד לבן אדם שהתרחץ את כל הגוף, תשמעו טוב, זה היה יכול להגיע לחילול שבת אפילו. למה? כתוב בהלכה שאסור, לא, זה משהו אחר, אבל כתוב בהלכה שאסור לאדם להיכנס למרחץ לפני תפילת המנחה. אומרת הגמרא, מה הבעיה? שלומי, תסגור לנו הדלת הזאת פה. לא שמע? שמה יימשך? טוב. כתוב, אסור להיכנס למרחץ. למה לא להיכנס למרחץ? מה קרה? אומרת הגמרא, יש שני סוגים של מרחץ. אם אדם נכנס למרחץ בשביל להתרחוץ, לרחוץ את כל הגוף, להזיע, לכל, זה אפילו מזמן מנחה גדולה לא ייכנס. כך אומרת הגמרא. אבל אם זה מרחץ קטן, זה מדובר על מנחה קטנה. אבל אם זה מרחץ גדול, מזמן מנחה גדולה לא ייכנס למרחץ, שמא יפסיד ועד השקיעה יימשך. זאת אומרת, ששהיו הולכים לבית המרחץ, יכלו 6-7 שעות. כן. כן, כי זה היה מרחץ, זה לא כמו שאתה חושב. לא. זה לא היה כמו שאתה חושב. עד שהיו, יש תור, ועד שכל אחד נכנס לבריכה, ועד שהוא יוצא, ועד ש... היו פעם בכמה זמן הולכים למרחץ. לכן, לא יכלו חכמים לבוא להגיד, תלך למרחץ בערב שבת, מה, תחלל בסוף את השבת? פניו, ידיו ורגליו. וזה אדם יכול לעשות בביתו. זה העניין. זה בביתו, פניו, ידיו ורגליו. רוחץ את הפנים, את הידיים, הרגליים. אנחנו היום גם כן, אצלהם היו הולכים בלי נעליים, אז בכלל, בלי, זאת אומרת, אפילו ממש היו הולכים, לא היה... היו הולכים כמו שאצל אברהם אבינו, כל דבר בתורה, וייתן מים וירחצו רגליהם, וירחצו רגליהם. למה? כי היה הרבה מאבק. היום אנחנו יותר מעונגים. הרב, אנחנו לדוגמה, כשהייתי קטן, היינו לוקחים, היה לנו דוד, כן. רימוס, מחממים מים, כן. וככה היינו מתקלחים. בדיוק. אז הנה, היה פתרונות, הם לא רצו, פשוט עצלו. תגיד לי, היה דוד של מים זה, מתי הדוד הזה יצא? מה קרה לך? לפני 300 שנה היה כזה דוד? מאיפה דוד? דלי, לא היה להם דלי. דלי, אז איך יכול לרחוץ את כל הגוף? בסדר, עם זה... אל תגיד בסדר. עם נטלה של נטילת ידיים. בקיצור, אז זה לכן חכמים שבאו ועשו ואמרו שזה מצווה, לא יכולים להגיד לבן אדם מצווה תרחץ את כל הגוף. זה טרחה גדולה יהיה, אם יש כמה אנשים בבית וזה, מהבוקר עד הערב לא יגמרו, יחללו שבת. היינו 11 ילדים, אל תגיד כמה. נו. והיינו מסתדרים. אז הייתם מסתדרים כי כבר זה היה, ואני מדבר איתך, הטכנולוגיה כבר התקדמה, על כמה שנים אתה מדבר? הוא מדבר, אנחנו לא מתחשבים. אני מדבר לפני 800 שנה אני מדבר. הרמב״ם לפני 800 שנה, מה אתה רוצה? מה היה, אם היה להם כלי של מים עמים כבר זה היה נקרא הרבה. אז לכן... לכן אמרו חכמים. לכן אמרו חכמים, פניו, ידיו ורגליו. זה כבוד השבת. כמובן, שאני חושב שבימינו אנו, המצווה לרחוץ את כל הגוף. וכך כתב המשנה ברורה. היום בימינו אנו, להתרחץ ממש בקלות, תרחץ את כל הגוף. גם בזמנם, מה היה להם? היה להם בגד אחד, כל השנה היו לובשים אותו. אז לכן כתבו חכמים שבשבת יחליף את הבגד. היום, כל יום בן אדם מחליף את הבגדים. אז
השינוי זה שינוי גדול מאוד. על כל פנים, זה מה שאמרו חכמים, מצווה על האדם, לרחוץ פניו, ידיו ורגליו. כן? מפני כבוד השבת, הוא מתעטף בציצית, לכן התימנים... רגע, שנייה, יוסי, אתה... אתה לא נותן לנו לקרוא הלכה. התימנים, תלך בליל שבת, תראה התימנים הולכים עם טלית. למה כתוב? לכבוד המלך, מתעטפים בעיטוף, כך כתוב בגמרא, היו מתעטפים ואז מקבלים שבת, זה עיטוף, זה בציצית. למה אנחנו לא עושים את זה ככה? למה אנחנו לא עושים? מנהג שלנו ככה. אני לא יודע. כן? אז היו מתעטפים, גם לפי דברי הרמב״ם, גם האבל הוא מתעטף. לכן תראה שאם אתה, אם אתה, יש אבלים תימנים, תבוא אליהם לנחם אותם, כולם עם טלית. כל השבעה הם יושבים עם טלית. הם הולכים בשיטת הרמב״ם. טוב. העיקר, כן, אבל הם שמים העיקר על הראש. העיקר העיתו זה בראש. הוא מתעטף בציצית ויושב בכובד ראש. אתם שומעים מה זה? יש הלכה שאסור לעשות מלאכה מזמן מנחה קטנה ולמעלה. בכל יום שישי מותר לעשות מלאכה. מה שאתה רוצה. בערב פסח אמרנו יש דין אחר. בערב פסח יש דין אחר, רק אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אבל אנחנו נאמר, בדיוק אתמול חיפשתי את הספר של ט"ו בשבט, להגיד את העניינים של ט"ו בשבט. אז מתוך החיפוש שחיפשתי, פתאום אני מסתכל בספרייה, אני רואה גם מצאתי ספר, דק, חוברת דקה, דיני ערב פסח, שחל בשבת. מאיפה? מהרב מרדכי אליהו. אה? כן. אז לקחתי את הספר הזה, ישבתי עד שלא גמרתי אותו, לא נגעתי. אז באמת יש שם הרבה הרבה דברים, בעזרת השם, אנחנו נדבר בעניין בבוא הזמן בעזרת השם. לא, זה היה רק על ערב פסח שחל בשבת. זה היה של שנת תשנ"ד. עכשיו השתנו הדברים. מה זה? עכשיו השתנו הדברים, לא? בוא נראה, לא, אין כל כך הרבה שינויים, אבל בעזרת השם נדבר בזמנו, בעיתו ובזמנו נדבר. מה זה? לא קשה שום דבר. למה קשה? כן, מה קשה? תסביר לי, מה קשה? תענוג, לא קשה. למה? למה? מה קשה? איזה שטויות אתם מדברים? איזה שטויות אתם מדברים? אתה יודע מה הכי קשה? אתה יודע מה הכי קשה? הכי קשה זה שאתה צריך שיהיה לך מצות טובות לליל הסדר. אתה שם אותם במקפיא, זה לא כמו שכל שנה אתה מקבל אותם טריות. אבל איך אתה... זה מה שהכי קשה. אתה שורף את החמץ. ביום שישי, מה? אבל אתה אוכל ביום שבת. כן, אז מה? אז איך תגיד, איך אתה מבטל את החמץ? רק ביום שבת, אחרי שגמרת את האכילה, אז אתה מבטל. אתה לא עושה ביטול ביום שישי. טוב, יש הרבה הלכות, יוסי, כדאי לך לבוא. בעזרת השם בעיתו ובזמנו, וגם השבת שלפני פסח, שזה ערב פסח, שזה קוראים אותו שבת הגדול. אז למה נקרא שבת הגדול? אחד הסיבות שעושים קיבוץ גדול בקהילות עם ישראל. בשבת הגדול היה הרב דורש את כל הלכות הפסח. אז השנה ששבת הגדול יוצא ערב פסח ומיד פסח, אם הרב יבוא לדרוש לאנשים, מה הם יעשו עם הדרשה שלו? יחללו שבת, מה יעשו עם זה? יבוא הרב ויגיד להם, צריכים לעשות ככה, צריכים לעשות ככה, מה יעשה ככה? בלילה נהיה פסח, יש לו זמן, יש שבת היום. לכן מקדימים את הדרשה של שבת הגדול לשבת הקודמת. זה לא גדול.
למה? הדרשה, את הדרשה אתה מקדים בשביל שיהיה להם שבוע, שאחרי ששמעו מהרב את ההלכות, מה לעשות, כל אחד יש לו שאלות, זה רוצה סיר כזה לבשל בו, וזה רוצה עניינים כאלה, והכל מה שצריך לעשות, אז ידברו בזה שבת קודם. זה אחד השינויים. כן. שמה כולם אומרים להפטיר בארבע. כמה שזה באמת ערב פסח, אז כולם אומרים להפטיר בארבע. אבל אנחנו מנהגנו תמיד להפטיר בארבע. אז השנה זה לפי כל הדעות. טוב. אנחנו את ט"ו בשבט עוד לא גמרנו. יש לנו אחרי זה פורים, אחרי זה יש לנו פסח. אז נעשה המתנה. כן. כן, אז בעזרת השם בעיתו בזמנו נשתדל לדבר בעניין. ברוך השם, שמתי את החוברת הזו במקום טוב, שאני אהיה מצוי ליד, בעזרת השם. אז עכשיו ככה, אמרנו בערב פסח, אסור לעשות מלאכה. למה? ערב פסח, כשיש, כבר שיש את המצווה של הקרבת הקורבן, מרגע שהגיע המצווה, אין לעשות מלאכה. תעסק בקורבן. מה יש? אני מקריב אותו. אין דבר כזה, אם אתה תעשה מלאכה, גם החבר שלך יעשה מלאכה, בסוף אתם לא תספיקו להקריב את הקורבן. לכן, גם בערב שבת, מזמן מנחה קטנה, שבערב זה שעתיים, שעתיים וחצי לפני השקיעה, אסור לעשות מלאכה. אסור לעשות מלאכה. למשל, אדם רוצה לתקן, יש לו איזה חור בקיר, רוצה לתקן אותו. לא, אל תתקן אותו. אל תעשה מלאכה. רק אם זה צורך השבת ממש, כמו למשל נקרע לו הבגד ואין לו בגד ללכת בשבת, אז יתירו לו. אבל בעיקרון לא עושים מלאכה. למה? בשביל שתכין את השבת. אם אתה תבוא בליל שבת ואין לך אוכל, אדם יכול להגיע לחילול שבת. אתה צריך לדעת שעתיים וחצי, שלוש לפני שבת, אתה לא עושה שום דבר חוץ מזה שאתה יושב ומכין את צורכי השבת. ולכן בערב פסח אמרנו שזה יש יותר הכנות ויותר דברים, לא עושים מלאכה כבר כל היום כולו אפילו. השנה שיהיה... טוב, אבל תן לי רק לגמור. השנה שערב פסח יוצא כבר בשבת, אז ביום שישי כן יהיה מותר לעשות מלאכה עד זמן מנחה קטנה. אף על פי שנעשה את המצות של חצות ביום שישי, אבל כמה שזה כבר לא ערב פסח, זה רק ערב שבת, יהיה אפשר לעשות עד זמן מנחה קטנה. אבל בשבת רגילה, כפי שאמרנו, עד זמן מנחה אתה כבר לא עושה מלאכה. ולמה? יושב ומצפה ומייחל לשבת. עכשיו מה רצה לספר? נו, בטח, חכם יחזקאל. חכם... אמרתי לו, זה משהו קטן, עכשיו שלוש שעות לא הצלחתי לתקן. עד שבא חמידה יצא, די, תפסיק, כמו שבת לכם. יום ראשון, הרב לא תלמיד, רבע שעה גמר, לא יודע. חזק וברוך. שלוש שעות לא הצלחתי לתקן את זה ביום. כי לא שמעת על הרב ניסן. טוב. אם היית שומע על הרב ניסן, אז היית יודע. טוב. אתה אומר שאתה היית גר לידי. אז השפיע עליך, אתה רואה? הרב, מה אתה עושה? 40 שנה, השפיע עליהם גם משם. טוב. אז מה עושה? יושב, מתעטף בציצית ויושב בכובד ראש, מייחל להקבלת פני השבת כמו שהוא יוצא לקראת המלך. אדם צריך לעשות הכנה. שבת זה לא דבר פשוט. רק שתדעו, אמרנו, שבת, יש הערה גדולה בשבת. כמו שהבן ישחי אומר, שעה אחת של לימוד בשבת כמו אלף שעות ביום חול. שבת זה לא סתם, שבת זה דבר גדול מאוד. אדם שיודע איך לנצל את זה, לכן תראו החכמים הראשונים, אומר הרמב״ם, היו מקבצים תלמידיהם בערב שבת ומתעטפים ואומרים בואו ונצא לקראת שבת המלך. זה ממש ממש כשאדם צריך ככל שיעשה הכנה. ולכן תכף תראו שהיו עושים התלמידי חכמים בעצמם. זה עושה סלט, זה מבשל, כל אחד היה עושה דבר, כי זה שאתה תורח, אתה עושה הכנה
על ידי ההכנה שאתה עושה בגוף שלך, כמו שיש עניין, אדם בעצמו ילך, יקנה את האתרוג, יקנה את הלולב, יתרח במצווה. כשאתה תורח בדבר, אתה עוד יותר מתקשר בדבר, ואתה מגיע להשגות יותר גדולות בדבר, כמו במצות. לך אתה, מצווה בו, תעשה את המצה. הראש בעצמו, אתה יודע מה זה הראש? הוא היה בעצמו הולך ועושה את המצות. כן? מועיל, כן, מועיל לעוון קרי, כך כתב האריזה, מי שמזיע במצות, ולכן, גם בשבת, האדם צריך להתכונן, הכנה. מרגע שמגיע חצות, מגיע כבר הזמן שיותר, אתה צריך כבר לעזוב את כל העניינים, להתחיל. הרב, אצלנו בבית, כשיש שבת, זה היה משהו, אווירה. היום אתה לא מרגיש את זה. אתה לא מרגיש את זה. לא כמו שהייתי... בטח, אתה מרגיש את זה בטלפון רק. לא, היום הכל רק בטלפון. היית מרגיש... חוץ מהטלפון אין כלום. בכבוד הנה הרב הגיע, אנחנו אומרים לכולם שיהיה ט"ו בשבט, שמח לכולם. למה? ושבת שלום עוד מעט, חכה, ושבת שלום בעזרת השם. אנחנו עוד חודש מהיום, חג הפורים, ועוד חודשיים, ליל הסדר, בעזרת השם יתברך.